אני מתכבד להזמין את האלוף פרופסור יצחק בן ישראל, שהוא ראש סדנת יובל נאמן למדע, טכנולוגיה וביטחון, וראש המרכז הרב תחומי לחקר הסייבר כאן באוניברסיטת תל אביב. פרופסור בן ישראל, בבקשה. בוקר טוב. אני מוכרח רק לתת לכם חידה, אם עד סוף ה... עד סוף היום מישהו ייתן לה פתרון, אני נורא אשמח. אתם רואים על הקיר מאחורה, יש את הסמל החדש של אוניברסיטת תל אביב, שלושת העיגולים, ספק עיגולים, ספק לא. במטה? אם מישהו יכול להסביר לי עד סוף היום מה זה, אז אני אשמח. יושבים פה פרופסורים, אפילו רקטור אחד לשעבר. זה מכוער, דבר ראשון. עזבו אותי מכוער, טוב. אני חשבתי לדבר על קצת יותר פחות היסטוריה ויותר אקטואליה, עם כל המוקשים שיש בדבר הזה, או בקיצור על הקשר שבין ז'בוטינסקי ובין תורת הביטחון כפי שעוצבה והשינויים שנדרשים בה, זה החלק של האקטואליה, השינויים שנדרשים בה היום, אם אנחנו קוראים את ז'בוטינסקי ומעריכים את מה שהוא אמר, ואני מניח שזה מכנה משותף פה פחות או יותר מקיר לקיר, ואנחנו רוצים להשתמש בזה איכשהו בשביל שהחיים שלנו פה יהיו יותר נורמליים. אז אני אתחיל רגע, אני מלמד קורס על העניין הזה את הסטודנטים שלי, אז אני אומר להם, אני רוצה להתחיל באחד העם, אז אני צריך רבע שעה להסביר להם מי זה היה. אני מניח שפה בקהל הזה אני לא צריך לעשות את הדבר הזה. יש קפה בתל אביב. כן, בדיוק. רחוב אפילו. כן. יש, אתם זוכרים, יש לו מאמר על כהן ונביא. במידה רבה מאוד, וזה יכול להצבן חלק מנוכחים, אבל זה ככה אני רואה את זה, במידה רבה מאוד, הצמד חמד שקוראים לו ז'בוטינסקי ובן גוריון היו נביא וכהן. זאת אומרת, אם אני הולך לפי סדר המושגים של אחד העם. זאת אומרת, ז'בוטינסקי בתפקיד הנביא, עם יכולת לראות רחוק ולתפוס את העיקר ופחות חזק בצד המעשי, למרות שאי אפשר לבטל את יכולותיו, ובן גוריון, הפוך, הרבה יותר חזק בצד המעשי, גם כן עם יכולת חזון שהלוואי היה כל אחד מאיתנו פה, אבל הרבה פחות מאשר ז'בוטינסקי, ובמידה רבה מאוד, כמעט כל מה שקשור לביטחון במדינת ישראל, ואמרתי לכם, אני אדבר על ביטחון, עוצב על ידי הצמד חמד הזה, כמובן בלי שבן גוריון מזכיר את ז'בוטינסקי, כי זה אסור, כן? זה לא פוליטיקלי קורקט במונחים של אז. והיסוד לתפיסת הביטחון הונח באמת במאמר הזה של קיר הברזל, שלכבודו התכנסנו פה היום, שבמאמר הזה, העיקרון הזה של קיר הברזל, לטוב ולרע, אני תכף גם אגיד כמה דברים לרע על זה, לטוב ולרע עיצב את המחשבה הביטחונית הישראלית מאז ועד היום. עד היום. הרעיון כבר הוסבר פה, אני באתי באמצע, לא שמעתי הכל, אבל הוסבר על ידי חלק מקודמיי, כן, הרעיון הוא די פשוט. אנחנו, יש לנו פה התמודדות עם אומה חיה, הוא קורא לזה. זאת אומרת, אנשים שיושבים על האדמה, שכמו כל... מי שיושב על אדמתו, ולא משנה אם הוא אינדיאני או פלסטיני במונחים שלנו היום, ערביי ארץ ישראל במונחים של אז, או מישהו שיושב במקום אחר בעולם, מרצונו הוא לא יוותר על העניין הזה. אם יש סיכוי שהוא יוותר על זה, זה שהוא יום אחד יתפשר בגלל כוח שהוא לא יכול לעמוד בפניו. לא מרצונו הטוב. וזה לא שייך לא לתרבויות, לא לזה, לא לכלום, זה ככה זה מנהג טבע האדם. דרך אגב, זה גם טבע החיה, אם אתם שואלים אותי. אנחנו יודעים מספיק היום על טריטוריאליות אצל חיות, זה בערך אותו דבר. זה הטבע. ונגד הטבע הזה, אנחנו שרוצים להציל את יהודי העולם ולרכז אותם פה, אנחנו צריכים להתמודד עם הדבר הזה. ולכן הוא אומר, זה סוף המאמר, מזה בא כל השם קיר הברזל, לכן אנחנו צריכים שיהיה לנו לבנות קיר ברזל, במובן המטאפורי כמובן, כן? הוא לא מדבר לא על חומה ולא על גדר, ולא על שום דבר ברזלי. אנחנו מדברים על זה שכל אלה שחושבים
שבכוח הם יוכלו למחוק את הישות הציונית הזאת שמתהווה פה בין בארץ ישראל, בלי גבולות, אנחנו מדברים על שנות ה-20, עוד אין מדינות ואין גבולות. כל מי שחושב שאפשר בכוח צריך שידע שכמו שאי אפשר לחצות איזה קיר של ברזל בגופך, אין בו פרצות, ככה גם אי אפשר למחוק את הישות הזאת בכוח. הרעיון הזה הוא בעצם עבר המון גלגולים, חלקם מוצדקים, חלקם לא כל כך, והוא נשאר אחד מהעקרונות המובילים של תורת הביטחון של ישראל בכל גלגוליה. ואמרתי לטוב ולרע, אני תכף יגיע בסוף לחלק של היום, זה גם אחד מהרעיונות שלפעמים מפריעים לעשות שינויים בתורת הביטחון הקלאסית, ואני אדבר על זה תכף. בכל אופן, הרעיון הזה הוא דומה, אבל הוא לא זהה למה שבעולם הגדול ובספרות המקצועית קוראים בשם הרתעה. זאת אומרת, אתה רוצה לעשות לי דברים רעים, אתה רוצה להרוג אותי, לכבוש לי חתיכה מארץ, לעשות לי משהו, אני אבנה כוח צבאי, מדיני, הוא מדבר גם על ברית עם הבריטים, כן? ברית עם הבריטים. זה כמו ביתר עוד מעט תהיה פה. אני אבנה את כל העוצמה שקשורה לדבר הזה, ואתה תורתע ולא תתקוף אותי, זה רעיון מאוד דומה, יש משהו דומה בזה, ולכן גם הרתעה, אני חושב, הפכה להיות אחד מהמונחים הכל כך יסודיים, שאין מי שמדבר על ביטחון, ואני הייתי לא מעט שנים אלוף במטה הכללי, אין דבר שדנים בו בלי שמעלים את סוגיית הרתעה ושואלים איך זה יתרום או לא יתרום להרתעה שלנו, כולל כל צעד שאנחנו עושים היום נגד כל מי שלוקח סכין ודוקר מישהו בגדה. איך זה יתרום להרתעה שלנו? יש הבדל עצום בניואנס, אבל הניואנס הזה הוא חשוב בצורה בלתי רגילה, בין ההרתעה הקלאסית הזאת של אומות העולם והספרות ואין צבא שלא בונה הרתעה, ויש לנו פה מדעי המדינה גם כן, אין צבא שלא, מדינה שלא מנסה להשיג הרתעה, ובין המובן שאנחנו מבינים אותו. מכיוון שאיכשהו התמנו לתוכנו את מה שז'בוטינסקי אומר ב-1923, שזה מסוג הסכסוכים שאין להם איזה פתרון. כן? רוב המאמר, 90% מהמאמר הוא מה? הוא מונה כל מיני אפשרויות לפתרון של סכסוכים כאלה מההיסטוריה, חלקם לא מעשיים, חלקם לא מוסריים. זה בערך, אני תמצאת לכם את כל המאמר. כל אחד מהפתרונות האלה, כן, אי אפשר לבוא כמו פעם, תקראו את התנ"ך, לבוא ולהרוג את כולם. זה לא עובד. אי אפשר לגרש את כולם. לאן לגרש אותנו דרגה? לעולם הערבי, שהוא עוד יותר גדול, נקים עלינו רק את כל העולם הערבי. אפשר להבין מתוך הזה, אפשר לשלוט בהם ולא לתת להם את הזכויות המגיעות להם, אבל זה לא מוסרי. וככה הוא דוחה כל אלה שחושבים שאפשר לקנות מהם את הארץ בחרוזים, כן, כמו האינדיאנים במנהטן, אז זה סתם אנשים שלא מבינים את הקשר שבין בן אדם, זה סוג של פטרונות כזאת, כן, הוא אומר, מה, הם פרימיטיביים, אנחנו נפטר אותם והם יעזבו מרצונם וייתנו לנו לעשות מה שאנחנו רוצים. וככה הוא דוחה את כל הפתרונות, דוחה את כל הפתרונות, מה נשאר? ברגע שאתה דוחה את כל הפתרונות, לא נשאר לו כלום, אלא אומר, נשכנע אותם שבכוח אי אפשר, והתקווה שלנו זה שהם אומה חיה, ואומה חיה שהיא רואה שהיא לא יכולה, היא עושה פשרות. זה בערך כל תמצית המאמר הזה, אם אני צריך לתמצת אותו. אבל זה לא יגמר ככה, זה לא זבנג וגמרנו. זה לא יגמר מהר, הוא לא מדבר על לוחות זמנים, אבל נותן את ההרגשה במאמר שמדובר בדורות, זאת אומרת, בשביל לפתור בעיה מהסוג הזה זה עניין של דורות, ובכל הדורות האלה אנחנו בינתיים צריכים להישאר פה, כן? כי זה לא מלחמה של זבנג וגמרנו. הדבר הזה, אחרי זה, 25 שנה אחרי זה, כשמגיע בן גוריון, שדרך אגב מצויד לחלוטין בתפיסה הזאת, כמו שאמרתי, אני לא מזכיר את ז'בוטינסקי, באמת זה מזכיר לי שהבאתי לכם ציטוט. אני מוכרח לקרוא, ציטוט צריך לקרוא. הנה לכם ציטוט אחרי האינתיפאדה השלישית. הראשונה זה 2021. השנייה, והם כולם דומות דרך אגב, כולם מתחילות מריב על תפילה וכותל ומערת המכפלה ודברים, הכל מתחיל, כן, הסיפורים של אל-אקצא וזה,
ככה זה מ-1920. השנייה זה מה שאנחנו קוראים מאורעות תרפ"ט אצלנו, ואחר כך 36. וב-36, הנה ציטוט מהעיתון. זה מאמר שבו שואלים, עד מתי תימשך המלחמה הזאת בינינו ובין הערבים? הכל זה לפני קום המדינה, 1936, והנה התשובה, עד מתי? עד שכוחו של ישראל בארצו ידון למפרע לתבוסה כל התקפת אויב באשר הוא שם. עד שהנלהב ביותר והנועז ביותר במחנה האויב, בכל מחנות האויבים באשר הם שם, ידע, אין אמצעי לשבור את כוח ישראל בארצו. כי הכרח החיים באמת החיים איתו, ואין דרך בלתי אם להשלים איתו, זהו תם המערכה. מאמר נקרא תם המערכה, לא כתב אותו לא ז'בוטינסקי ולא אחד מתלמידיו, עורך דבר, משה בלינסון. זה מאמר מערכת בדבר. כן, בן גוריון, זאת אומרת, בן גוריון שהוא מגיע לשלטון כבר, אנחנו מדברים ל-47-8, בן גוריון, הוא, זה חלק מהעקרונות של הצד שלו כבר. זאת אומרת, אין פה ימין ושמאל במובן הזה או משהו כזה. הרעיון הזה של קיר הברזל, זה הרי יש פה חזרה בלי להגיד את המילים קיר הברזל, זה פירוש יפה מאוד לעיקרון של קיר הברזל, חלחל לכל שכבות האוכלוסייה. וצריך לממש אותו. זאת אומרת, הבעיה שיש לבן גוריון זה איך אנחנו מממשים את זה. ובן גוריון חוזר וכותב עוד פעם במילותיו שלו את העניין הזה שהמלחמה בינינו ובין הערבים יכולה להיות נצחית. זאת אומרת, הם מספיק גדולים, מספיק חזקים, מספיק משאבים, שהם יכולים להרשות לעצמם להילחם איתנו כל פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, הוא מכניס את המונח של סיבובים. כל המלחמות, כל מה שאנחנו קוראים, אנחנו אומרים מלחמת עצמאות, מלחמת זה, מלחמת זה, כל המלחמות האלה, זה סיבובים במלחמה אחת ארוכה, כמו שמבין את זה ז'בוטינסקי כבר מהאינתיפאדה הראשונה, מהמהומות של 1920-21. אם זה ככה, כשיש לך עכשיו פורצת מלחמה, פורצת מלחמה במונחים הצבאיים הרגילים, זה אומר נשברה הרתעה. אני עשיתי את מה שבכוחי לשכנע אותם שלא כדאי להם, הדגמתי להם את כוחי, הפגנתי, עשיתי את כל מה שצריך. צריך לשכנע אותם גם שלא רק שיש לי כוח, אלא גם שאני אפעיל אותו, כן? שיש לי נחישות להפעיל אותו. ואז הם לא יתחילו איתי, אבל הנה הם מתחילים. כל 5-10 שנים יש עוד סיבוב כזה. נשברה הרתעה. נשברה הרתעה, מה צריך לעשות? צריך מהר להציל את עצמנו, זאת אומרת, עכשיו עולים עלינו, אנחנו צריכים להציל את נפשותנו, לנצח במלחמה או באימות או בסיבוב או בכל הדברים מהסוג הזה. ככה זה בעולם, אצלנו זה לא ככה. בתור אחד שבילה את רוב שנותיו בצבא, אני יכול להגיד לכם, שכל פעם שפורץ סיבוב, אז אנחנו שואלים, נגיד מישהו בא ומציע איזה צעד, עכשיו בוא נעשה ככה, נכבוש את עזה. לא נכבוש את עזה, נחלק אותה לשתיים. לא נחלק אותה לשתיים, נעשה רק ברצועת המנהרות. יש הצעות, אתם יודעים איך זה אצל היהודים, לא חסר הצעות. כל פעם שמישהו מעלה הצעות, אנחנו שואלים כמובן את השאלה, האם זה יעזור לנו עכשיו להציל את אזרחי ישראל, חיילי צה"ל, תלוי בסוג המלחמה ובתרחיש שלה. אבל חוץ מזה אנחנו שואלים עוד שאלה תמיד, שאותה לא שואל אף אחד, לא במלחמה באמריקה ולא באנגליה ולא בשום מקום אחר. כשתיגמר המלחמה במרכאות, דהיינו הסיבוב, כי כולנו מבינים, אפילו אם אנחנו לא אומרים את זה, שזה רק אחד מסדרה. כשתיגמר הדבר הזה, האם ההרתעה שתישאר אצל הצד השני תהיה יותר גדולה, יותר קטנה ממה שהייתה קודם? האם קיר הברזל יהיה בו פרצות בסוף הדבר הזה? או ההפך, הוא יתחזק ויהיה מצופה פלטינה? כן? אני אומר עכשיו במילים של ז'בוטינסקי. אנחנו שואלים שאלה שהיא לא קשורה באמת להרתעה. אנחנו קוראים לה גם בעברית, דן יודע את זה היטב, כי הוא עמד גם בראש ועדה, אנחנו קוראים לזה שיקום ההרתעה. זה מושג דרך אגב שקיים רק בעברית. שיקום ההרתעה. כי מה זה שיקום ההרתעה? כי תכף יהיה לנו עוד סיבוב. עד כאן זה פשוט סוג של תצפית, אני אומר לך מהעיקרון הזה, כן, בכל דיון, מי שיציע משהו ומציע משהו, זה הדבר העיקרי שאנחנו שואלים. בסוף, הצד השני, יהיה לו עודף מוטיבציה לתקוף אותנו, או שהוא פחות מוטיבציה. אתם זוכרים איך כולם, הלכנו פחות או יותר כולנו, עם
ראש למטה ועינם על זה אחרי מלחמת לבנון השנייה, מה שקרוי היום, 2006. למה? כי התחושה בציבור, לפחות אחרי המלחמה, הייתה כזאת, למרות שבדיעבד היא כנראה לא הייתה מוצדקת, אבל התחושה בציבור הייתה שיצאנו מהמלחמה ההיא ב-2006, מהסיבוב הזה ב-2006, כך שהערבים, שתכף אני אגיד מילה על המונח הזה, ערבים, הערבים יכולים להתעודד מהמחשבה שבפעם הבאה אולי הם יצליחו יותר. זאת אומרת, לא הגדלנו את הרתעה, ההפך, נשחקה הרתעה, כמו שיקום הרתעה הפוך, נשחקה הרתעה, וזה רע מאוד. בדיעבד כנראה זה לא ככה, כי בגלל שניהלנו את המלחמה, זה הכל הפוך על הפוך אצלנו, אתם יודעים, אבל ניהלנו אותה כל כך גרוע, שעשינו המון הרס. וההרס הזה בסופו של דבר תרם כנראה להרתעה יותר מכל דבר אחר. לא שזה בכוונת מכוון, זאת אומרת, כל זה היה תוצאה של שגיאות, אבל השגיאות האלה בחיים בסוף זה מה שיש. עד היום נדמה לי הוא יצא 7 פעמים מהבונקר שלו, האדון נסראללה. וכל פעם זה הודעה מיוחדת לעיתונות. איפה זה מפריע לנו? וזה דבר נורא חשוב. כשז'בוטינסקי מדבר על המאבק הזה בינינו ובין ערבי ארץ ישראל, אין מדינות, אין כלום. זאת אומרת, יש תמיכה של הערבים, אולי באחיהם הערבים היושבים בארץ ישראל, אבל אין מעורבות של מצרים או איראן או פקיסטן או דברים מהסוג הזה. זה הכל סכסוך בין שכנים שיושבים על אותה חתיכת ארץ. יש יישוב יהודי, יש יישוב ערבי, וכל הזמן מסוכסכים אחד עם השני, כשלנו יש שאיפות לאומיות כאלה ואחרות, והערבים לא מסכימים. מ-47-8 התהפך לנו הגלגל. כי ברגע שהבריטים יצאו מהארץ, זו הסיבה העיקרית. זאת אומרת, כל עוד הבריטים פה, מצרים לא עלתה על דעתה לשלוח איזו דיוויזיה משוריינת לעזור לאחים הפלסטינאים. אי אפשר. הבריטים פה, אתה לא מכריז מלחמה על בריטניה. אבל מהרגע שהם יצאו מארץ ישראל, אז קרה מה שחששו מנהיגי הביטחון של היישוב היהודי פה, למזלנו אפילו התכוננו לזה שנה קודם לפני מלחמת העצמאות, קרה מה שהם חששו, שצבאות מדינות ערב פלשו לכאן לעזור לפלסטינים. למה זה קרה רק אז ולא במאורעות קודם? רק בגלל שהבריטים היו כאן. הסכסוך בינינו ובין הערבים הפסיק להיות הסכסוך, או אני לא אגיד הפסיק, או הסכסוך שהיה בינינו ובין התושבים הערבים של ארץ ישראל, הפך לעמוד בצל, זאת אומרת, כוסה בצל של הסכסוך שנפתח בינינו ובין המדינות הערביות. כי מדינות, זה אומר, יש להם צבא, ויש להם טנקים ומטוסים ודיוויזיות וטילים וכל הדברים שאתם יודעים, והאיום שהיה בפלישה של צבאות ערב לתוך ישראל, הוא איום קיומי מיידי, חד וברור. ולכן, זה לא שהסכסוך בינינו ובין ערביי ארץ ישראל נעלם, פתאום התעדה לו באוויר, אבל האיום הזה היה כל כך גדול לעומת האיום הזה, האיום של הצבאות הפולשים, שאיכשהו אנחנו, נעלם לנו בצל, כוסה בצל של האיום הגדול. ויושבים פה לא מעט אנשים שאני מכיר שגם שירתו כמוני די הרבה שנים בצבא, רוב החיים שלנו זה היה האיום. כן, שאלת מה תורת הביטחון ומה צריך לעשות ומה זה, אז חשבנו על מלחמה במצרים, ואחרי שלום עם מצרים חשבנו על מלחמה בסוריה, והיום זה פחות או יותר לא בפוקוס, אני לא אגיד נעלם לגמרי וזה לא בפוקוס, משום שחלק מהמדינות האלה בגלל בדיוק אותו רעיון של קיר הברזל, בגלל שהגיעו מסקנה ודן דיבר על זה, אז אני לא אחזור על זה, שבכוח אי אפשר. חלק מהמדינות האלה השלימו עם קיומנו, המשטרים לפחות, וחלק אחר התפרק, לא בגללנו, אלא בגלל כל מיני סיבות גיאו-אסטרטגיות, כמו סוריה והדבר הזה שקרוי אביב עמים הערבי, וכל הדברים מהסוג הזה. נשארנו עוד פעם, אנחנו הערבי ארץ ישראל, שהיום אנחנו קוראים להם פלסטינאים. וחלק מהעקרונות שאנחנו סוחבים איתנו לתוך האימות הזה עם הפלסטינים, הוא לקוח מהעקרונות שבנינו נגד צבאות, וחלקו לא מוצדק. הוא מוצדק נגד צבאות.
אבל לא נגד הפלסטינים. אתן לכם דוגמה שהיא קשורה למה שדיברתי עליו עד עכשיו, הרעיון של קיר הברזל, שאמרתי לכם שהוא פותח אצלנו לרעיון של הרתעה ושיקום ההרתעה, הרתעה מסיבוב לסיבוב. הרעיון הזה, המקורי, כשדיברנו מול צבאות, דחף אותנו תמיד להשתמש בכוח יתר. זה לא נעשה במקרה. כן? זה לא שאנחנו הפעלנו כוח יתר כי זה מה שיצא לנו מהתותחים. לחצנו לכפתור ויצא פגז חזק מדי. זה לא גדול מדי, זה לא זה הסיפור. זה שאתה קטן ויש מולך צבאות ערבים גדולים ממך בהרבה, אתה רוצה שהמלחמה תהיה קצרה, אתה רוצה שהם יפסיקו, אתה צריך לגרום להם הרבה נזק מהר. ואחרי זה הם יכולים להתאושש עוד פעם, לבוא עוד 5 שנים עוד פעם, אז אנחנו נחדש בינתיים את המלאים ונעשה את כל מה שזה. הפעלנו כוח יתר עד דקח, שאם ניקח את המצב הכי גרוע זה היה ב-48, אפילו שלא הפעלנו כוח, הפצנו שמועות שהפעלנו כוח. כן? כל מיני מעשים נוראים שעשינו בערבים, חלקם זה שמועות תוצרת היהודים. כי כוח, אם אין לך כוח, לפחות תעשה פוזה של יש לך. והפעלנו כוח יתר. אין לך ברירה שאתה קטן ובנחיתות מספרית אדירה מול צבאות מסודרים גדולים ממך בהרבה. אלה נעלמו פחות או יותר, אני לא אגיד נעלמו לגמרי, אבל האיום מצד הצבאות ירד פלאים. הוא לא נעלם כמובן, כי זה המזרח התיכון, וכולנו יודעים. שני כדורים בראש של איזה מנהיג, והכל חוזר כמו שהיה. אבל האיום הזה ירד ונחלש מאוד. נחשף האיום שהיה פה תמיד ולא השתנה בכלום, בינינו ובין ערביי ארץ ישראל בשמות כאלה ואחרים. ואנחנו עדיין לא הקלנו שאנחנו לא צריכים להשתמש בכוח יתר. היחסים המספרים בינינו ובינם הם כבר לא אנחנו המעט והם הרבה. אנחנו לא צריכים כל רגע לחשוב על שיקום ההרתעה, אין להם שום סיכוי לנצח אותנו. אני עכשיו מדבר בצד הצבאי, לא באידיאולוגיות ובמלחמת הדעות. גם בזה לדעתי אין להם, אבל נעזוב את זה. ואנחנו עדיין תקועים עם העקרונות הישנים. חלקם, אמרתי, צמחו מז'בוטינסקי, לא שהוא חשב על האפשרות הזאת, כן? הוא חשב על כל הסצנריו וכל הרעיון וכל המאמר, הוא כתוב, אנחנו מול הפלסטינים, מה שאנחנו קוראים היום, בשפה שלנו היום. כן? ומה שדן אמר פה, שהוא דיבר על לפני מדינה ולא אחרי מדינה וזה, זה עוד הרבה יותר חזק מזה. כן? המצב של היום, עם מדינה, הוא שונה מאוד מהמצב שלפני 20 שנה עם מדינה, 20-30 שנה, שאז היה לנו מדינות מסביבנו יותר חזקות ויותר גדולות מאיתנו, לפחות במספרים, לא באיכויות. ולכן, בסופו של דבר, אני חושב שזה מאוד רלוונטי גם היום. אנחנו רק צריכים להבין את העניין הזה. דרך אגב, אפשר לקרוא את המאמר של קיר הברזל כסוג של מיפוי המפלגות הפוליטיות היום. אני לא אעיז לעשות את זה כי בטח יקומו עליי מכל עבר, אבל תחשבו, יש כאלה אומר שדוגלים בפתרון כזה, טרנספר. יש כאלה שדוגלים בפתרון להרוג. כל אחד שאני אגיד לכם, תחשבו, מיד יראה לכם איזה דמות פוליטית של היום מאיזשהו מקום. מי דוגל בעקרונות של ז'בוטינסקי? אני... נגיד, אבל בלי לדעת, אתה יודע, אתה יכול לדגול באיזשהו עקרונות בלי שאתה יודע שהם באים מז'בוטינסקי, כמו שנעשה כבר בעבר. מי דוגל בזה? מאוד קשה למצוא מפלגה, מאוד קשה, מאוד קשה למצוא היום מפלגה שהיא דוגלת בעקרונות האלה. יש אנשים בודדים במפלגות מסוימות, תנו כמה שנים והם לא מחזיקים מעמד במפלגות האלה, הם מגיעים בסוף להרצות באוניברסיטה או במקומות אחרים. זה החיים. אבל אני לא רואה באמת מי באמת מפלגת ז'בוטינסקי, כן, בזה, בעיניי זה היגיון צרוף, מה שהוא אומר. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור בן ישראל. יש לי שאלה אחת אליך. האינתיפאדה של היום, מה המספר שלה? אם אני לא אספור את המלחמות עם צבאות של מדינות ערב, כי זו תופעה אחרת. אם לא אספור את המלחמות עם צבאות של מדינות ערב, אז היו לנו 4 לפני קום המדינה, כולל 47. 47, אני מזכיר, אחרי כ"ט בנובמבר התחילה אינתיפאדה.
לא התחילה מלחמה, הבריטים עוד היו כאן, זה התחילה אינתיפאדה כזאת, מחאה ערבית, הוציאו את הרובים מהבוידם, ירו ביהודים, והכוח היהודי ירה בחזרה כמובן. ב-48 התחילה מלחמה, אם אני עכשיו מדלג על המלחמות, אז היו לנו 4 קודם ו3 אחרי, זה 7.